בדיוק ככה היינו יושבים על הספה, בבית, הייתי שר לשירים. פתוח? שלום. ענן. שלום. טוב, חלס. נשאר עכשיו בית ראיתם שנה, מה קרה? תמה, צודקת מה אחוז, צריך להוציא חוק בכנסת שאסור על זוגות מאוהבים להתנשק ליד אנשים אחרים. פיני, תכיר, זאת תמרה, חברה שלי. שלום, נעים מאוד. מה אתה אומר? אני חשבתי שאתה סתם בודק לתשקדים.